יכולתי להסביר ש... שמדובר רק בחיבה, שבסך הכל נדלקתי עליו. טוב, זה ניסוח מספיק מעורפל שיוכל להתאים לכל דבר בעצם. יכולתי להשתמש במילה אחרת, יכולתי לומר רך לב או מוקסם, מבולבל. לכל המילים האלה יש משמעות לא חיובית במיוחד. אני מסרב לזלזל במילים. האמת הארומאי, שהייתי מאוהב. עדיף להשתמש במילים מדויקות. I know I won't forget you.